יצחק בר יוסף מארכיון גנזים של אגודת הסופרים. א', הרצאה הייתה פשוט מרתקת. אני חייב להגיד שלמרות שזה באתי קצת כזה במין מה צריך את היומיון הזה וזה, זה פשוט פותח, זה ממש פתח את העיניים, ואפילו אני בתור סופר עם עשרות שנים שתמיד אמרתי, זה נורא פשוט וזה, פתאום אתה הארת את עיניי. שזה דבר שני, היה אני חושב מאוד מועיל אם אתם כגוף מרכזי וגם עם האמצעים והתקציבים הנכונים תפתחו אפשרות לנו, לארכיונים הקטנים, להתייעץ איתכם, אבל התייעצות לא רק של שיחה אלא ממש לדברים שאנחנו לפעמים זהו נתקלים בהם, נניח התייעצות בחודש או אחד איזה שנצבור ושאתם תעניקו לנו זהו איזה ייעוץ שיעזור לנו משום שלא תמיד, זאת אומרת, ברוב המקרים אין לנו תקציבים להחזיק יועץ משפטי. דבר שלישי, ואני מראש מוסיף התנצלות שלא תרגיש נפגע ממה שאני אומר לך, אבל החלק האחרון של השיחה שלך, של ההרצאה שלך, שדיברה על מה שנקרא ידידותיות של ההסכם שאנחנו נותנים לבעל הזכויות, כלומר לא לחשוב רק על איך להגן על הארכיון, אלא גם שהאדם יקבל את זה, לא ייבהל מהדבר הזה והוא לא יחתום אולי. אני חייב להגיד שאנחנו עכשיו עומדים הרי בקשר איתכם מארכיון גנזים, ואנחנו קיבלנו מכם נוסח משפטי שאפשר. אני עצמי כסופר, אני ישר אמרתי, אני לא הייתי חותם על הדבר הזה, לא לגבי הארכיון שלי ולא לגבי הארכיון של אבא שלי שנמצא, בלי לקחת עורך דין בשכר שייעץ לי להבין מה זה. ואז אנחנו הלכנו וכתבנו לכם עם כל מיני עצות לרכך את זה. אז אני אומר שגם אתם, כשאתם נותנים לארכיונים קטנים חוזה, אז תחשבו על זה ותעברו על זה, כי זה קשה. זאת אומרת, אדם שמקבל לפעמים זה איזה דוד זקן, לפעמים זה איזה נכד, לפעמים זה... אנחנו רוצים הרי שהוא יחתום, וזה די ברור שהוא רוצה לחתום, הרי סך הכל שלמה הוא יחתום. אז אולי אפילו שיהיה, אומרים, טיפה סיכון שיהיה מקרה של אחד למיליון שמישהו יקבל, אבל יש שם דברים ש... בנוסף לזה גם להוסיף אולי איזושהי שורה או שתיים להסביר לאיש בהתחלה, כמו שהסברת כל כך יפה, אני ממש צילמתי את זה עד שהבנתי שאתה גם תצרף את זה, עד כמה זה חשוב להנגיש, וגם להסביר להם שזה לא פוגע בזכויות שלהם, אנשים מפחדים, מה אני רוצה פעם להוציא את הספר מחדש של אבא שלי ואולי אני ארוויח מזה המון כסף, שזה לא פוגע סך הכל בזכויות, שזה רק הדרבה, מעורר תיאבון אצל מולים, אצל... כן, כלומר, מישהו שיוסיף גם איזה ניסוח לא משפטי בהתחלה לרכך את המהלומה.